המלחמה כבר נגמרה, ברלין שוחררה, הופסק כבר גרמניה, הצבא צועד כאן בלי מורא. הזמרים מזמרים, בעיר טנקים דוהרים, בי וכי של שמחה לוחצים הידיים, זה לזה אנשים זרים. מסיבה יש בעולם, הם מתאספים שם כבר כולם, ויושבים הם שם ביחד, מנהיגים מכל העולם. מאמריקה גנרל, ומרוסיה רמטכ"ל, מצרפת איש ממשל, ומאנגליה אדמירל. לא רחוק מהנשיא, תחת מבטי השיא, במקום מכובד ביציאה יושב שם גנרל רוסי, הגיבור מברלין וממשחררי פולין. קולות של כבוד באוזניו הוא שומע, ואת עיניו מעלים, הוא רואה שם חיזיון, פסל של נפוליאון, שם עומד הוא ללוניה, סמל הוא לכיליון. מאימתו כל העולם את נשימתו בלם, נותר ממנו רק גוש אבן, וכל הכבוד נעלם. הגנרל מהרהר, גם ממני לא יישאר, יביאו פרחים, תנגן התזמורת, יניפו לפיד בוער. אימי יאמר דבר מה, וחבר יזיל דמעה, רק יעברו שנה ושנתיים, ולא יזכרו מאומה. בשבים הם הפרחים, כשמן העולם הולכים, החיים כה טיפשים הם, אין אושר ואין ערכים. מה לאדם כבוד שווה, כשהוא כבר דבר לא עובר, הוא קורע את המדליות, הן נופלות על שטיח עמר. והנה הוא רואה בתים בעמק נאה, וביניהם הוא רואה את בית אבא ואת כל אמו מזהה. ליל שבת מנוחה, בחוץ כבר חשיכה, אך הבית בפנים מלא אור ועונג, והלב מלא שמחה. ואימו הנרות ופניה מאירות, ואימא בא אל בית הכנסת וצועד בפסיעות מהירות. כמה יפה כל זה היה, כה נפלאה החוויה, בכל חייו עד היום הוא לא נהנה כך פעם שנייה. ונזכר המצביא בלילה שקט אביבי, בדחילו ורחימו לחדרו של הרבי, אבא אותו הביא. הצדיק קורא לו בשם, ממבע עיניו מתרשם, ואמר לאביו, בנך עוד יגדל לצדיק אם ירצה השם. אמא אז כה צהלה, מי זקוק לכסף ותהילה, אין צדיק בשני העולמות, הוא זוכה לאושר נפלא. כסף לא גם תהילה רבה, אבל לא זו הסיבה, את כל חייו בשמחה ייתנו, כדי לזכות לעולם הבא. והנה בעצמו הוא ניצב ליד מיטת אמו, וקודם
קודם שהיא נרדמה אז לנצח, כך היא דיברה עמו. אל תיפול רוחך על שאני עוזבת אותך, עמך אשאר לעד ולנצח, אלך עמך בדרכך, ולא אחת בשעת הקרב או בשכיבה במערב, את דמותה לפניו ראהו, נוסכת היא בו אומץ רב. זמן לא היה להרהורים איך דברים שכאלה קורים, והרי שנים רבות כבר שהיא איננה בחיים. הנגנים מצחו בטון, בראש מנגן הבריטון, החל מעתה מלחמה לא תהיה עוד, כן כך נאמר בעיתון. והקונטרבאס רוטן לעצמו בכל גס, הרי זו בדיחה, האויב של אתמול היום ידיד מחופש. הגנרלים מן האולם לעברו פונים כולם, כבוד ייתנו לו ומדליות, מוכן גם להיצב הצלם. אך היציאה עומד ריקן, רק לפני רגע היה הוא כאן. המדליות זרוקות על הארץ וניכר שהוא שזרקן. אבל זמן לא רב, הכל כבר מאחוריו, בבית כנסת אי שם ביבשת אחרת, בפינה שבצד מערב. יהודי יושב לו כאן, כבר מצח ורחב זקן, ומספר תהילים אוי מלמלמלו מזמוריים בראש מורכן. איש לא ידע את זהותו, הוא מחייך כששואלים אותו, ומעיניו דמעות נושרות לו על הספר אשר בידו. מכריזו אין להתרשם מגנרל מפורסם ובעל שם, עדיף עשרות מונים ממנו, טירון פשוט בצבע השם.